אחד סילבר אותה עם פנס, השני שמר על הדלת והשלישי תקף אותה. ואני אומר זאת בשפתיים חשוקות. למרות שזה קרה לפני שנתיים, אני לא יכול לשכוח את הרגע הוא שישבתי ברכב ודמעתי כששמעתי את אבי הילדה שנפגעה בדרום מספר כיצד שלושה בדואים פרצו לביתו, ובעוד הוא ואשתו ישנים, אחד מהם ביצע מעשים שלא יעשו בביתו בת העשר. אחד צינבר אותה עם פנס, השני שמר על הדלת, והשלישי עשה את מה שעשה. אני זוכר שישבתי ברכב והדמעות זלגו מעצמן. הלב סירב להאמין. נשמה תמימה שלא עוללה רע לאיש, הפכה ברגע אחד לקורבן חסר ישע. מנובל מתועב, מפלצת אדם, צילק את נפשה לעד והמלל את משפחתה לנצח. ואם יש סבל בעולם, חשבתי באותו רגע, הוא נמצא כעת בין שתי הרקות של אבא ואמא מיישוב קטן בדרום. מאז חלפו שנתיים ואירועי האלימות נמצאים בעלייה מתמדת. התמונות הבאות שתראו לא צילמו מעבר להרי החושך, בישע, אלא דווקא כאן, בתחומי הקו הירוק, ממש כאן לידינו, בנגב. כיצד מגיבה מערכת המשפט הישראלית על האלימות ההולכת וגוברת? אנחנו רואים, שבוע שעבר ניתן פסק הדין בתיק הפגיעה בילדה מהדרום. הנאשם התקשה בלקיחת אחריות, כתבה בפסק הדין השופטת יעל רז לוי. ועד היום למעשה לא הצליח להעמיק ולגלות אמפתיה לסבלה של הקטינה. אוקיי, ברור, מדובר בתינופת, את זה ידענו. אבל, מוסיפה מיד השופטת הנכבדה עוד מעלתה, למרות זאת ולצד זאת, בית המשפט מתרשם מכך שעם הזמן הוא החל להודות שפעל תחת כוונה ודחף מיניים ואפילו החל לחוש צער, אם כי נדרשת עוד עבודה בנושא. באמת, הוא פעל מתוך דחף מיני, כי אני לתומי חשבתי שהוא פעל מתוך דחף מקצועי של פורץ או רופא. ומה לגבי הצער שהמנוול עדיין לא הביע? ובכן, עובדים על זה. וברגעים אלו ממש, מיטב הפסיכולוגים והמטפלים מנסים לחלץ ממנו הודעת צער ואמפתיה לקורבן. מבטיחים לעדכן ברגע שמתוקי יצטער. וזה עוד לא הכל. מנגד, מוסיפה השופטת לוי, לא ניתן להתעלם מהתמדתו בתהליך שיקומי, למרות תנאים לא קלים של שעות ארוכה כשנה וחצי במעון נעול כמעט ללא חופשות. השם ירחם! במשך שנה וחצי הוא שעה במעון נעול בתנאים לא קלים, עם מעט חופשות. העיניים דומעות. איך החוק היבש לא נרטב מדמעה של הנס. למזלנו, יעל רזה לוי, מטפלת רגשית במקצוע ושופטת חובבת בזמנה הפנוי, נמצאת כאן כדי לתקן את המעוות. היא לא לבד. בשנים האחרונות אנו עדים לפסיקות תמוהות מאוד של שופטים ישראלים בכל הנוגע לפשעים לאומניים, פיגועים אלימים של מחבלים ערבים ביהודים. שימו לב ליצירתיות, ואלו רק דוגמאות על קצה המזלג. נירית זמורה חזרה מקניות ברמי לוי בגוש עציון, כשמחבל התנפל עליה ודקר אותה בגב. בתחילת חודש אפריל 2018 זיכה בית המשפט את המחבל מאשמת ניסיון לרצח. מנומקי השופטים, המחבל אמנם דקר את נירית בעודו צועק אללה ואכבר, אבל אין הוכחה ישירה שהוא התכוון להרוג אותה. מי יודע, אולי הוא רצה לעשות לה דיקור סיני, או שאולי הוא הבחין בקשר שהיה לה בשיער, והוא בסך הכל כמו אלכסנדר מוקדון ביקש להתיר את הקשר הגורדי, נשמה טהורה שכמותו. מחבל שדקר שני יהודים ופצע אותם במהלך פרעות תשפ"א, נידון ל-11 חודשי מאסר בלבד. מנימוקי השופטת תמר בר השם. הפצועים לא נראו מבועלים, הגיוני סך הכל, ולכן כלקח, בפעם הבאה שמחבל מנסה לשחוט אתכם, תעמידו פנים שאתם מבועלים, כמו היהודים פעם, גוואלד, גוואלד, ולא שמחים ומאושרים בדרך למסיבת קרחנה בגן עדן. עוד מקרה, יולי 2021, הקלו שופטי בית המשפט על מחבל שהתנפל על יהודי בשם אהרון אלר, ודקר אותו בפניו 9 פעמים בעזרת סכין יפנית. מנימוקי השופטים,
העובדה שהנאשם מצא את הסכין במקרה, מעידה על כך שהוא לא תכנן את האירוע מראש. הבנתם? מכיוון שהוא לא תכנן את האירוע מראש, הוא פשוט מצא באיזשהו מקום סכין יפנית, ואיכשהו, בדיוק באותו רגע, צץ לו רעיון לרצוח יהודי, איך אומרים? נסתרות דרכי הפרא האציל. במהלך מבצע שומר החומוש, פרדיגמת הנחת המוחלש, עבדה שעות נוספות. חלק מהפיגועים נעשו על ידי מפגעים שהייתה להם בעיה אישית, אמר בזמנו. השר לביטחון פנים, היוצא עומר בר-לב. למשל, המחבלת משימון הצדיק רבה עם אבא שלה, כי ישנה נרגילה. נרגילה זה רע, יש בזה ניקוטין. זה יכול לעשות סרטן ריאות. ומה עם הפיגוע בעיר העתיקה? אשתו של האימם ברחה ממנו, והדקירה ביפו. המחבל רב עם משפחתו, והדריסה במחסום תיינים, זה כי הפעם המחבל רב עם אבא שלו, לא עם אשתו. אם תוסיפו לכך את העובדה של המסכן הייתה חרדת סירוס, אימא דומיננטית ותסביך אדיפוס, תקבלו מספיק נימוקים כדי להקל בעונשו. ב-1903, מיד לאחר פרעות קישינב, כתב חיים נחמן ביאליק, המשורר הלאומי, את על השחיטה. בבית הרביעי של השיר מופיע משפט תלמודי שהפך למטבע לשון. נקמה כזאת, נקמת דם ילד קטן, עוד לא ברא השטן. אבל יש משפט קודם לנקמה, שאומר ביאליק. ארורה אומר נקום. ביאליק לא קרא לנקמה יהודית, אלא מצפה אז שיבה לשמיים שערכו חשבון עם הרוצחים. והקריאה של ביאליק נאמרה תחת צנזורת שלטון הצאר. כעת במדינה עצמאית, מדינה יהודית, האזרח מצפה למוראה של מלכות ועין. אצל הבדואים לעומת זאת, מוראה של מלכות קיימת גם קיימת. אצלם חוק הוא חוק, והרתעה היא הרתעה. מי שהולך להעיד למשטרה הוא בעצם... בוגד. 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 אני אומר לך, בקיצור, ולעניין, בוגד. אני חושב שאנחנו נמנעים מלהתנגש עם החוק הישראלי. נקמת דם זה מתנגש. מתנגש, אבל אפשר להגיד, בקטנה לא בגדול. המשפט הבדואי לא נותן למישהו להרוג. יש פה ענישה אחרת לגמרי, זה לתת מכות במקל קטן. ואם היא תישאר בחיים, תישאר בחיים, אם היא תמות, היא תמות. אם היא תמות, היא תמות. מזכיר לכם, אחד סינבר אותה עם פנס, השני שמר על הדלת, והשלישי עשה דברים שאני אפילו לא יכול לחזור עליהם.